יש משהו בצילום שהשאלה קודם כל מה זה ואיפה זה. אז דווקא זאת אומרת את המה זה ואת האיפה זה, אני מנסה לנתק לפחות מהחוויה המיידית של הצפייה בעבודה. כל העבודות הן ללא כותרת. אז זה קצת יהיה מגוחך שהצופה יעבור פשוט יראו ללא כותרת 2012, ללא כותרת 2013, זה כמו בדיחה על אומנות עכשווית כמעט. גם אין טקסט קיר מאותה סיבה, זאת אומרת גם כדי שהמילה, כן, המלל הוא יהיה איפשהו כן, בצד השני ולא בצד הראשון של ההתבוננות. הייתה פשוט פה מהמותן, כאן מהבטן. זה צילום למשל שהוא לא היה קורה אילו כן הייתי מסתכלת דרך העדשה ומנסה לכוון את הקומפוזיציה הזאת. כי שוב, זאת אומרת, קרה פה איזה משהו, איזשהו חיבור של זמן של השנייה הזאת, של שבריר שנייה של הצילום ושל המקום, שהוא מין בגדר נס כזה. חלק מהעניין זה באמת לא להסתכל דרך המצלמה כשאני מצלמת, כי זה פתאום, המצלמה יכולה להפתיע בלי שאני מתערבת, כן, או מחבלת בזה. קודם כל אני נורא אוהבת מפות. יש משהו, זאת אומרת, בדבר הזה, בהפשטה, כן, של דברים כל כך קונקרטיים שמקסים אותי כל פעם מחדש. אז במובן הזה, זאת אומרת, גם כאן, איך פתאום העיירה הזאת, כן, הפינה הזאת, פתאום נהפכת לאיזה מין רישום מופשט כמעט, כן? זה גם ממש רואים פה את ה... כן, זאת אומרת, אפשר לדמיין איך המקום הזה נראה מעל. אבל גם פתאום זה מתנתק מהקונקרטיות שלו, שיש בזה גם משהו קצת מבהיל בעיניי, שבסופו של דבר זה איזה מין תוואי כזה. וגם יש, אני חושבת שגם יש משהו בצילום הזה שהוא טיפה אפילו כמעט כמו מדע בדיוני כזה, שכן, שאנחנו נוסעים בעיירה, יש פה איזה מסעדה, אבל למעשה איזה מין משהו מהחלל מכוון אותנו אל היעד שלנו. הסדרה הזאת זה סדרה של פורטרטים שחקוקים על מצבות. שהתחלתי לצלם את זה, אלה ספציפיים ממוסקבה, צלמתי גם בארץ, בסופו של דבר לא נכנסו לתערוכה. זה צילומים למעשה של, זה צילום של צילום. כשהייתי במוסקבה, אז נסעתי לבית קברות, ואפרופו, כן, למשל ל-GPS, אני לא יודעת אפילו למה נסעתי לבית קברות, זאת אומרת, נסעתי משום מה, להסתכל, לא היה לי שם מישהו לבקר, ואז פתאום שהרמתי את הראש, כן, והסתכלתי, אז פתאום זה היה ממש נראה כמו איזו תערוכת צילום כזה בנושא דוקן, והמון המון פרצופים הסתכלו עליהם מכל הכיוונים, וזוגות העיניים שככה מאוד יוצרים קשר עין, כן, מאוד חזק. ופשוט התחלתי לצלם אותם, וחשבתי גם על הפעולה של בחירת הצילום, בגלל שאני גם, זה משהו שמאוד מעסיק אותי, העניין הזה של המיון של הבחירות של האימג'ים, של איך נגיד נשלף צילום שהוא רלוונטי, זאת אומרת, איך בחרו צילום למישהו ש... זאת אומרת, איך מייצגים אותו לנצח אחר כך, כן? וגם יש פה איזשהו, לדעתי, זאת אומרת, משהו שהרגשתי, איזה ניגוד, שיש תחושה, כן, של איזה מאסטר שישב וחקק את ה... כן, ויצר את הפורטרט הזה, וזו פעולה שהיא זאת אומרת, מכנית לגמרי, יש איזה מין שטנץ כזה שעובר, טק, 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 מדפיס אותה ממש כמו איזה ספר או ברושור, או אני לא יודעת מה, ויש איזה ניסיון, כן, של המשפחה,
שהנפטר יהיה הכי מיוחד והכי, וזה יראה איך שהוא היה באמת וכולי, הוא יסמל אותו. ניסיתי לדמיין את הסצנה הזאת, זאת אומרת, איך מחפשים, כן? אז יש פה את הצילום שהוא כנראה מאיזה אירוע משפחתי. גם זה, אני מאמינה, איזה מין, כן, שזה לא תמונת פספורט, איזה מין תמונה רשמית כזאת יותר. כאן יש ממש איזה מין רגע של שבריר שנייה, כן, שנתפס אצל הבחור הזה, כן, עם הכפלים האלה, זאת אומרת, הכפלים האלה באמת עכשיו באמת הדבר הכי חי שיכול להיות, כן, הפעולה הזאת, כן, גם אלה זה כנראה זה תמונות פורמליות יותר. או כאן גם זה משהו, זאת אומרת, זה כנראה עם איזה תמונת כזאת, פספורט כזה. והם ככה מלווים אותי כבר זמן מה, ואני כבר ממש מחוברת לכל אחד מהם, זה כמו איזה להקה נודדת, שנודדת יחד איתי. וכן, חלב ציפור זה קודם כל יש ממתק כזה, ממתק רוסי, פטיצ'י המלאקו, יש את זה גם בכלל במזרח אירופה בווריאציות קצת שונות, אבל זה תמיד איזה מין קציפת ביצים כזאת, אצלנו זה היה מין סוכריות, סופלה כזה עם שוקולד, והמשמעות של חלב ציפור זה משהו שהוא בלתי מושג, או משהו שככה נדיר מאוד, שאי אפשר לתפוס.